ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרת התלמוד. בשיעור שעבר סיימנו את מסכת מכות, והיום אנחנו מתחילים במסכת עבודה זרה. רק לרענן קצת את הזיכרון, סיימנו בדיוק בנבואה של הנביא זכריה, שקשורה בנבואה של הנביא ירמיה, של הנביא אוריה, סליחה, ודבריו של רבי עקיבא, כולם היו בוכים, רבי עקיבא היה צוחק. זה השיעור שעבר, היום אנחנו מתחילים, כפי שאמרתי, מסכת עבודה זרה, ונדון בכמה עניינים מאוד מעניינים, חשובים, שמפורסמים בתלמוד. הגמרא אומרת ככה, אמר רבי יהושע בן לוי, כל מצוות שישראל עושים בעולם הזה, הם באות ומעידות עליהם לעולם הבא. זאת אומרת, יש כאן עניין שאדם עושה מצווה, אז מצווה לכאורה זה לא דבר חי, מאיך המצווה יכולה לדבר, אלא יש סנגור שהוא בא ומציג את כל המצוות שאדם עושה, ככה שאדם מגיע לבית דין של מעלה ביום הדין, ואז הסנגור בא, והמצווה מעידה על אותו אדם שנעשתה ביום זה, בשעה כזאת, במקום כזה וכו'. דרש רבי חנינה בן בר פאפה, לעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא לספר תורה. הקדוש ברוך הוא יבוא יום, הקדוש ברוך הוא יעמיד ספר תורה גדול, ומניחו בחיקו, כמובן שזה משל, צריכים להבין את זה קצת יותר לעומק, מניחו בחיקו ואומר, כל מי שעסק בתורה יבוא ויטול שכרו. כל אדם שמאז שהתורה ניתנה ועד היום, עד לאותו יום שהקדוש ברוך הוא יעשה את זה, מי שעסק בתורה יבוא ויטול שכרו. מיד מתכווצים ובאים עובדי כוכבים בערבוביה, באים מכל מיני מקומות בעולם גויים, שנאמר, כל גויים נקבצו יחדיו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תיכנסו לפניי בערבוביה, אל תיכנסו כולכם מעורבבים, אלא כל אומה, ואומה וסופריה ייכנסו לחוד. אומרת הגמרא, מה זה אל תיכנסו לפניי בערבוביה? מה, קשה לקדוש ברוך הוא להבדיל מי הגוי מהמדינה הזאת ומי גוי ממדינה אחרת? מה נפקא מינה? למה משנה עכשיו אם הם באים מעורבבים? הרי הטענה של כולם היא אותה טענה, כן? אלא דלא ליערבבו אינו בעדי הדדה דלי שמעו מהי דאמר להם. אלא שלא יתערבבו הם בתוכם, שכל אומה ואומה תשמע לחוד מה הקדוש ברוך הוא אמר להם. מיד נכנסת לפניו, יש גם הבדל בין כל אומה לאומה, כן? מיד נכנסת לפניו מלכות רומי. אומר להם הקדוש ברוך הוא, במה עסקתם? אתם טוענים שעסקתם בתורה? מה בדיוק עסקתם בתורה? אומרים לפניו, ריבונו של עולם, הרבה שווקים תיקנו, הרבה מרחצאות עשינו, הרבה כסף וזהב הרבנו, וכולם עשינו בשביל ישראל כדי שיסתעסקו בתורה. במילים אחרות, עשינו כבישים, עשינו קשרים, עשינו מרחצאות, מקוואות, כל מה שבנינו פה בארץ הקודש, היהודים נהנו מזה, לא? כן? אומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שכמותיכם, שוטים שבעולם, כל מה שעשיתם, עשיתם לצורך עצמכם. תיקנתם שווקים להושיב בהם זונות, ומרחצאות להגדן בהם את עצמכם. כסף וזהב, במילא זה הכל שלי, שנאמר לי הכסף ולי הזהב, נאום השם צבאות. כלום יש בכם מגיד זאת? מה, אתם לא רואים מה הולך פה? שנאמר, מי בהם יגיד זאת? ואין זאת, אלא תורה. זאת, זה למדו גזרה שווה, כן, שנאמר, וזאת התורה אשר שם משה, מיד יוצאים בפחי נפש, יוצאים מוכזבים, לא הלך, התרגיל שלהם לא עבד, כן? יצא מלכות רומי ונכנסת מלכות פרס אחריה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, במה עסקתם? אומרים לפניו, ריבונו של עולם, הרבה קשרים והרבה קרחים כבשנו, כן? הרבה מלחמות עשינו וכולם עשינו בשביל ישראל. כל המלחמות, כל מה שעשינו, כבשנו וכו', זה הכל בשביל עם ישראל, כדי שיתעסקו בתורה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים, כל מה שעשיתם, עשיתם לצורך עצמכם. תיקנתם קשרים, כן? אומר להם, כדי ליטול מהם מכס, תולים, משלמים מכס, עד היום בכל העולם עושים קשרים, משלמים מכס, כן? דמי מעבר. קרחים, הכוונה עיירות, לעשות בהם אנגריה. מלחמות, אני עשיתי, מלחמות זה הכל בידי, אני מזיז, אני עושה, אני מנצח למלחמות, לעמים, אני מפסיד להם, כן? שנאמר, השם יש מלחמה, השם שמו,
כלום, יש בכם מגיד זאת, מה זה, יש בכם מישהו שאמר את זאת, זאת התורה אשר שם משה, מישהו בכם באמת עסק בתורה, מיד יוצאים לפניו במפח נפש. כי מאחר דעי לרומי ולא זכתה, פרס מה איתה המעילה? הגמרא שואלת שאלה מעניינת. הגמרא אומרת, הרי הרומאים באו ודיברו עכשיו, והפרסים עומדים בצד ושומעים, ורואים מה הקדוש ברוך הוא ענה להם, ושלח אותם בבושות, בבושת פנים. איך אחרי זה נכנסו הפרסים וחזרו בעצם על אותה טענה? הרי הם כבר ידעו את התשובה מראש, למה להתבזות סתם? כן, זו הגמרא, השאלה של הגמרא. אז הגמרא אומרת, סבור אינו סתור בית מקדש וענן בנינן. אמרו, תראה אלה הרומאים, סוף כל סוף, הם ניסו לטעון טענה, הקדוש ברוך הוא שלח אותם במפח נפש, אבל הם החריבו את בית המקדש, בית המקדש השני, טיטוס וחבריו הרומאים החריבו, אבל אנחנו, יש לנו זכות שדרך קורש, שהיה מלך פרסי, דרכו נבנה בית המקדש, הוא מימן, שלח, אז אולי יש לנו באמת זכות, אז אולי, איך אומרים, כיוון שמשהו טוב יצא מאיתנו, אולי גם שכל השאר הדברים יועיל לנו, כדי לטעון שעם ישראל נהנה בזכותנו, ויש לנו חלק בתורה שלהם. ואותם גם כן, הקדוש ברוך הוא שלח אותם להזזל במפח נפש, בלי שום משוא פנים. אבל מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שבאמת, אם הם היו עושים את זה באמת לצורך ישראל, כן, זה הלימוד העמוק פה בגמרא, שאם באמת הם היו עושים כבישים ואומרים, אתה יודע מה, שיהיה פה ליהודים לנסוע לישיבות, לבתי כנסת, יקל עליהם, יוכלו להתעסק בלימוד, בחסד וכולי, אז כן היה להם בזה זכות. זה מה שאנחנו תמיד אומרים בדרשות, שהאדם אפילו מסייע בעקיפין לדבר מצווה, ללימוד תורה, להחזרה בתשובה, לכל מיני חסדים, לעניים וכולי, אז אפילו בעקיפין, אפילו המכונית שלא משתמשים בה, אפילו בדירה שלא משתמשים, אפילו במשרד שלו, אפילו בטלפון שלו, במחשב שלו, כל דבר שהיה לו אפילו קשר עקיף ביותר, כבר יש לו מזה טובות הנאה. למה? נעשה בממונו רכוש. לכן יש הלכה גם, שאם אדם מגיע לבית הכנסת ואין לו תלית ותפילין, אז הוא, אין לו עכשיו, אז הוא עכשיו הוא רואה בארון מונח איזה תפילין, הוא יכול לקחת את התפילין ולהניח בלי רשות. למה? כי חזקה שבעל התפילין ישמח כששמע שיהודי שלא היו לו תפילין, זכה לקיים מצווה בממון שלי. כן, אף על פי שבימינו הרמה של האנשים ירדה מאוד, ויש עוד אנשים שלא רק שלא ישמחו, הם עוד יקפידו ויעשו מזה ביג דיל וסקנדל וכולי, לא חשים בהם. למה? הם המיעוט, הם עדיין המיעוט. עדיין רוב העולם ישמח מאוד אם ידעו שאדם שלא היה לו תפילין, ישתמש בתפילין שלהם, בתוך תוכם ישמחו. וגם אם היצר הרע ינסה ככה לשרוף את הלב ולהתגרות באדם, זה אולי לחמש דקות, אבל בסופו של דבר, שהוא יהיה בתוכו, יהיה לו נחת רוח, שנעשתה מצווה בממונו. הגמרא ממשיכה, עדיין אנחנו במסכת עבודה זרה, ככה. כתוב בספר דברים למד ג' השם מסיני בא וזרח מסעיר למו. וגם כתוב בחבקו ג' אלוה מתימן יבוא. אז הגמרא אומרת מהי באי בסעיר ומהי בפרן. יש שתי פסוקים. מצד אחד כתוב השם מסיני בא וזרח מסעיר למו. זה מקום שנקרא סעיר. משם מזרח ההבקה של הקדוש ברוך הוא, כן? ובמקום אחר כתוב שמתימן יבוא, כן? אז הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, מלמד שלקח התורה, שהקדוש ברוך הוא לקח את התורה, והחזירה הקדוש ברוך הוא על כל האומות והלשונות, בא לכל מדינה ומדינה, עם ועם ולשון ולשון, כן? ולא קיבלו, הם עשו הצבעה, והרוב החליט שלא רוצים לקבל את התורה. עד שבא אצל ישראל וקיבלו, אלא אחי אמרי, הגמרא אומרת ככה, כלום קיבלנוע ולא קיימנוע, ועד תבערו נמי לא קיבלוע, אלא כך אומרים לפניו, ריבונו של עולם, כלום כפית עלינו את ההר כגיגית, כדרך שכפית על ישראל ולא קיבלנוע. אומרים הגויים לקדוש ברוך הוא, תראה ריבונו של עולם, נכון שבאת אלינו והצעת לנו את התורה, אבל מה, באמת לא קיבלנו? מה זאת אומרת? הם לא קיבלו, הרוב הצביע נגד, ועובדה שהם החליטו לא לקבל.
אם היו זוכים להצביע בעד ולקבל, אז היו מצטרפים לעם ישראל, כמו שמשה צירף מצרים, ביציאת מצרים, ערב רב, שגייר אותם, כן? אז גם הם היו מצטרפים לעם ישראל. אז הם לא הסכימו לקבל. אז מה הם טוענים? מה, לא קיבלנו? כן, לא קיבלתם. אלא מה הם באמת טוענים, הגמרא אומרת? הם טוענים, גם עם ישראל לא באמת קיבל. כפית עליהם את הר כגיגית. הרי כתוב מפורש שכפת עליהם, והתייצבו בתחתית הר, וכתוב מפורש, כפית עליהם את הר כגיגית. משמע אמרת עליהם ככה, אם תקבלו תורתי טוב, אם לא, כאן תהיה קבורתכם. אז גם לנו היית אומר כזה דבר, גם אנחנו היינו מקבלים את התורה, אז מה ההבדל? זה הטענה שלהם. כן? אז הגמרא אומרת, אמר רבי עבדי מבר חמא, מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם מקבלים אתם את התורה, מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. כן? מיד אומר להם הקדוש ברוך הוא, ראשונות ישמיעוהו, שנאמר, וראשונות ישמיעונו, שבע מצוות שקיבלתם, איכן קיימתם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, טוב, שמעתי מה אתם אומרים, אבל בואו רגע נבדוק באמת אם זה נכון מה שאתם אומרים. נתתי לכם שבע מצוות בסך הכל לשמור. איכן קיימתם אותם? בואו נראה לאורך ההיסטוריה, קיימתם את השבע מצוות? לא מדובר עכשיו על כל התורה, תרי"ג מצוות. שבע מצוות שמרתם? גם לא. אז הגמרא אומר, ומנהלן דלא קיימום, איך אנחנו באמת יודעים שהם לא קיימו, אולי הם כן קידמו במהלך ההיסטוריה, דתני רב יוסף, מה היא לכתיב, זה כתוב בספר חבקוק, פרק ג', כתוב ככה, עמד וימודד ארץ, ראה ויתר גויים, מה ראה? ראה שבע מצוות שקיבלו עליהם בני נוח ולא קיימום, כיוון שלא קיימום, עמד ויתירן להם, התגרו היא התגור. הגמרא אומרת, אם כך מצינו חוטא נזכר, אז הקדוש ברוך הוא ויתר להם, ראה שהם לא שומרים, עזב אותם. אז הגמרא אומרת, ממתי נותנים לחוטא פרס? במקום לתת להם עונש, כאילו ויתר להם, מה הולך פה? כן, אמר מור ברדר אבינה, זה בדף ג' במסכת עבודה זרה, לומר שאף על פי שמקיימים אותה, הם מקבלים עליהם שכר. יש כאן נקודה מאוד מעניינת, כי באמת, יש הרבה גויים ששומרים שבע מצוות בני נוח, ואפילו הם לא מודעים לזה. למשל, גוי לא רוצח, אז הוא שומר מצוות, אחד משבע מצוות, גוי שלא עובד עבודה זרה. נגיד איזה מוסלמי שצורק אללה ואכבר, הוא מאמין באל אחד. אז זה לא עובד אלילים. עכשיו יש משטרה ומערכת בית משפט, הוא מציית לחוקים. הנה מצווה שלישית, לא אוכל עבר מן החי, לא מקלל את השם, כן? לא עושה גילוי עריות במשפחה שלו. כל מה שצריך באמת שלא יהיה גנב. אם הגוי הזה הוא ישר ולא גונב, אז הנה הוא מקיים שבע מצוות בני נוח, אפילו שהוא לא מודע אליהם. מה יוצא מפה? שהגמרא אומרת, אפילו עושים לא מקבלים עליהם שכר. מתי מקבלים עליהם שכר? שהם יודעים שזה הציווי של הקדוש ברוך הוא, והם רצו לעשות עבירה, ובזכות הציווי, עכשיו הם ניצלים, והם הם, הם, הם שומרים שבע מצוות בני נוח, אז מגיע להם שכר, כי אי אפשר, הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה, כן? אבל אם סתם כדרך אגב, זה הטבע שלך, נולדת אחד כזה, אתה לא, נולדת לא רוצח. אז אתה לא רוצח, זה לא קשור לדעת, לא קשור להשם, לא קשור לתורה. יש גם חילונים שאף פעם לא עלה בדעתם לרצוח, וגם אם תציע להם כסף לא ירצחו, ויש כאלה הרבה גויים, אז מה זה אומר? זה הטבע שלו, הטבע שלו להיות, לא להיות אלים ולא לרצוח. ויש נאמר אחד שהוא ישר מטבעו, אפילו מציעים לו, תגנוב, תעשה, יש לו הזדמנויות, לא גונב. זה הטבע שלו. ואחד שמבין, מה זה עבודה זרה? אני אשתחווה לאלילים? אז הוא גם כן, זה מדרך הסברה, הוא לא עושה. אז כל זה, זה כבר בדרך טבע. ואכן הגמרא אומרת, אפילו אם הם מקיימים, אבל לעומת זאת יהודי למשל, יהודי שקיים מצווה, אפילו לא התכוון, נחשב לו מצווה. אמנם זה בלי כוונה וכו', אבל בכל זאת נחשב לו בזה שכר, יש לו בזה שכר. אז זה ההבדל בינינו לבינם, שהם באמת כדי לשמור את השבע המצוות ולהיות צדיקים ולרשת חלק לעולם הבא של גויים, חייבים דווקא לכוון ודווקא לעשות לשם שמיים. אם לא, כמו שהגמרא אומרת, הם קיבלו עונש שלא יעלה בידם ולא יהיה להם טענה. הגמרא ממשיכה, רבי מאיר היה אומר, עכשיו שימו לב, עד עכשיו דיברנו בעניין שבע המצוות בני נוח, עכשיו הגמרא הולכת ללמד אותנו דברים שקשורים לגויים, לחסידי אומות העולם, הגויים הצדיקים וכו'. הגמרא אומרת, רבי מאיר היה אומר, זה מה שיפה פה בגמרא,
שהכל אובייקטיבי. אין כזה דבר מסו פנים, אין כזה דבר פרוטקציות, אנחנו ישראל והם גויים, אז אנחנו, איך אומרים, נדבר בגנותם, אין כזה דבר. מה שמגיע להם לטוב, מגיע להם לטוב. ומה שמגיע להם לרע, מגיע להם לרע. ואותו דבר בעם ישראל, שחטאו, התורה דיברה על זה, גם התלמוד, שעשו דברים טובים, גם כן שיבחו אותם, אלה ואלה, כן, לכל הצדדים. אבל מה אומרת רבי מאיר היה אומר, מניין שאפילו נוכרי שעוסק בתורה, הרי הוא ככהן גדול, לא נוכרי, גוי, גוי עכשיו יושב לומד תורה, איזה תורה? תורה שמותר לו ללמוד, אפשר לו ללמוד דינים של ישראל, דינים ספציפיים של עם ישראל, למה? כי במסכת, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין שם, בעמוד נונטט, שם כתוב שגוי שעסק בתורה חייב מיתה. אז אם הוא לומד תורה, חייב מוות, חס וחלילה, בזכות זה שהוא לומד תורה, הוא צריך למות מידי שמיים, כן? לא מוצאים אותו להורג בבית דין. זה דברים שהקדוש ברוך הוא רואה, ואז חס וחלילה הוא החליט להרוג בן אדם, רק מה? בגלל שלמד בתורה. מה הוא התכוון לרע? התכוון לטוב. אלא פה מדובר שהוא לומד את מה שבאמת נוגע לו. לא דבר בריאת העולם, עניינים של מידות, כל דרך ארץ, דברים שקשורים גם לגויים. אין בעיה, יכול ללמוד את זה, כן? כל מיני שבחים על הקדוש ברוך הוא, אבל דברים ספציפיים, דיני שבת, דיני ברכות, דיני נידה, דברים כאלו, זה כבר לא שייך לך. זה הקדוש ברוך הוא, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. הגמרא אומרת, אל תקרא מורשה אלא מאורסה, זה ירוסין שעשינו עם הקדוש ברוך הוא בהר סיני, זה מורשה, זה ירושה רק לעם ישראל, מורשה קהילת יעקב, לא לגויים, כן? בכל זאת הגמרא דנה במצבים ספציפיים מיוחדים, שגוי עכשיו יושב ועוסק בתורה, הרי הוא ככהן גדול, לא פחות ולא יותר, האדם הכי חשוב בעולם זה כהן גדול, הגמרא משווה את הגוי הזה לכהן גדול, שנאמר בויקרא י"ח, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. כתוב על התורה שזה שהם חיינו ואורך ימינו. וגם כתוב אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. הגמרא אומרת כהנים, לוויים וישראלים לא נאמר, אלא האדם. משמע כל אדם, אפילו נוכרי, הוא מתעסק בתורה, הרי הוא ככהן גדול. אלא לומר לך שאין מקבלים עליהם שכר כמצווה ועושה, אלא כמי שעושה. ואינו, כאילו, כמי שאינו מצווה ועושה, יש שאלה מאוד מפורסמת, למי מגיע יותר שכר? לאחד שהוא מצווה, הוא חייב לעשות, או לאחד שמתנדב לעשות? בדרך השכל הישר, היינו אומרים שמתנדב מגיע ליותר שכר. למשל, אחד אבא שלו יש לו חנות מקולת, והוא עובד אצל אבא שלו במשכורת. ובא חבר שלו ראה שיש לחץ היום בחנות, התנדב, עבד כמה שעות בחינם. ככה בא, עובד, הפשיל שרבולים ועבד. הוא לא היה חייב לעבוד, יכל להמציא תירוץ ולברוח. התנדב מיוזמתו ועבד. ישלמו לו כן, לא ישלמו לו לא, אבל עצם שהוא בא התנדב, מעשה שלו יותר גדול מהבן. אז זה נכון בעניינים של העולם הזה, כן? אבל בענייני מצוות, מי שמצווה, יש לו שכר יותר גדול בשמיים למי שעושה אף על פי שאינו מצווה. מה ההיגיון כאן? כיוון שבמצוות, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שיש יצר הרע. בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין כנגדו, כן? אז כל מצווה שאדם בא לעשות, יש לו התנגדות. כמו בחשמל, חשמל שעובר בחוט, אז יש גודל החוט, כעובי החוט, ככה יש יותר התנגדות לחשמל, כן? אז אותו דבר במצוות, אדם בא לעשות מצווה, מיד מתחילה התנגדות. מאיפה באה התנגדות? עייפות, לא יכול, קשה לו, לא מרוכז, חם, קר, מפריעים לו, רעש, כל מיני דברים, כל דבר קטן מונע ממנו בקיום המצווה, כן? או שעולה לו כסף ונשרף לו הלב, הוא מתקמצן ולא יכול, ופתאום שמע איזה משהו ואיזה לשון הרע ששמע, הוציא לו את החשק, כל מיני עניינים, כן? אז מה אנחנו רואים פה? שיש התנגדות מכוונת, שהשטן, שהוא אחראי על היצר הרע, ועל כוחות הרשע בעולם, כל פעולה שאדם שמצווה בא לעשות, מיד הוא מתנגד לו. אבל מי שאינו מצווה, אין לו התנגדות גדולה. ולכן, היום בדורנו רואים דבר מאוד מעניין. אפילו גויים, גויים, מה להם ולעם ישראל? הם שומעים לפעמים הרצאות, אני מקבל אימיילים מהם, שמעו הרצאות באינטרנט, 3-4 הרצאות הם שמעו, הם עוד בכלל לא אין להם תרבות של יהודים, לא גדלו על ברכי התורה, לא למדו תורה מימיהם, שלמו כמה הרצאות כבר, שולחים אימיילים, מותר להם לתרום לדיסקים.
רוצים לתרום שיהודים יחזרו בתשובה. מה לא לגוי הזה עכשיו מניו זילנד, אוסטרליה, מכל מיני מקומות בעולם, מאירופה, שהחליט פתאום לתרום, וחלקם גם מגרים במדינות שהעוני שם גדול, כגון מקסיקו, אתה רואה שאפילו 50 דולר זה, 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 זה הוצאה אדירה מבחינתם, והם רוצים בכל זאת לתרום. למה? כי אין להם יצר הרע כמו של יהודי. יהודי יכול להיות מיליונר, אפילו בא לתרום 100 דולר, יש לו יצר הרע. עכשיו, אותו יהודי לא תגיד שהוא קמצן, כי הוא על עצמו שורף אלפי דולרים בשבוע, אין לו בעיה. הוא קונה שטויות, קונה מכוניות, קונה דברים, קונה חליפה, לא לובש אותה, זורק אותה, אין לו שום בעיה. והולך למסעדה, קונה את הכי יקר, קונה פי שלוש ממה שהוא אוכל, לא מפריע לו. קוראים לו כל מיני דברים, איבד שעון, נו, אז הוא חי, לא יושב ומתאבל. פתאום הוא צריך לתת 100 דולר למצווה גדולה, נשרף לו הלב. מה הולך פה? בגלל שזה השטן נלחם בכל כוחו. מצייר לו כל מיני ציורים כדי ללחם בו, אבל אחד שלא מצווה, אין לו את הציורים האלה. בדרך הטבע, מטבעו, אם הוא נדיב, הוא מוכן לתת. אותו דבר נשים. נשים מאוד מתעניינות, רוצות, שיעורים, לימוד, יש להם סבלנות. למה הולך פה? למה אישה אינה מצווה בתלמוד תורה כמו גבר. אמנם היא צריכה לדעת הרבה דברים שנוגעים לה ולמשפחה וכולי, אבל אין לה חיוב לשבת ללמוד גמרא. לכן נשים שכבר יבואו וילמדו, יש להם פחות התנגדות מגברים. למה? כי היא אינה מצווה. מסקנה פה בגמרא, הגמרא אומרת, גם מי שאינו מצווה, כיוון שעושה, מגיע לו שכר. רק מה? מי שמצווה גדול יותר, שכרו גדול יותר. כן, שאמר רבי חנינה, גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. אז הגמרא אומרת, אלא כך אומרים עובדי כוכבים, לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ישראל שקיבלו, היכן קיימו? בסדר, אתה אומר, אנחנו איפה קיימנו? בסדר, אבל איפה ישראל קיימו? אומר להם הקדוש ברוך הוא, אני מעיד בישראל שקיימו את כל התורה כולה. אומרים לפניו, ריבונו של עולם, כלום יש אב שמעיד על בנו, בבית משפט יקבלו עדות של אבא שבא להגן על בנו. זה לא, אתה נגוע בדבר, אומרים לו הגויים, כן? לכתיב בני בכורי ישראל, הרי כתוב בתורה, בני בכורי ישראל. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, יבואו שמיים וארץ ויעידו בהם, בישראל שקיימו את התורה כולה. אומרים ריבונו של עולם, אף שמיים וארץ נוגעים בעדותם, גם הם נגועים בדבר, הם לא נאמנים. למה? שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם בני ישראל לא מקיימים את התורה, מיד השמיים והארץ נחרבים. דהיינו, כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. עכשיו, אם הם יבואו ויעידו שישראל לא שמרו את התורה, מיד אתה תצטרך לבטל את העולם. אז זה נגדם. לכן הם יעידו עדות שקר כדי להגיד שישראל שמרו את התורה כדי שהם לא יחרבו. אז הגויים יש להם טענה חכמה פה, כן? אז הם נוגעים בעדותם, כן? אז דאמר רבי שמעון בן לקיש, ריש לקיש, כן? מהי דכתיב ואי ערב ואי בוקר יום השישי, מלמד שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא עשה תנאי בבריאה, ואמר, אם ישראל מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, הרי אני מחזיר אתכם לתוהו ובוהו, כן? אז הקדוש ברוך הוא אמר, תראו, אם עם ישראל כל הזמן יעסקו בתורה, אז העולם ימשיך להתקיים עוד יום ועוד שבוע וכו'. אבל אם יפסיקו, מיד העולם חוזר למצב שהיה לפני הסדר בששת מעשי בראשית. תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ככה היה לפני שהקדוש ברוך הוא סידר את הבריאה. אמר חזקיה, מאי דכתיב משמיים ישמעת הדין, ארץ יראה ושקטה. יש פסוק, משמיים הקדוש ברוך הוא ישמעת את הדין, והארץ יראה ושקטה. הארץ מרוב פחד, איך אומרים, לא פצתה פה. אם יראה, למה שקטה? אם יראה, אז למה ישבה בשקט? אדם שיראה הוא צועק. אם שקטה, למה יראה? זה לכאורה דבר והיפוכו, כן? אלא בתחילה יראה ובסוף שקטה. בהתחלה היה לחץ גדול. אחר כך היה רגיעה, שקט. אומר הקדוש ברוך הוא להם, יבוא מכם ויעידו בהם בישראל שקיימו את התורה כולה. יבוא נמרוד ויעיד באברהם שלא עבד עבודת כוכבים. יבוא לבן ויעיד ביעקב אבינו שלא נחשד על הגזל. תבוא אשת פוטיפר, כן, ותעיד ביוסף שלא נחשד על העריות, שכל מה שהיא עשתה לפתות אותו הוא לא נפל.
יבוא נבוכדנצר ויעיד בחנניה, מישאל ועזריה, שלא השתחוו לצלם, לפסל. יבוא דריווש ויעיד בדניאל, שלא ביטל את התפילה. יבוא בלדד השוחי וצופר הנעמתי ואליפז התימני ואליהו בן ברכאל הבוזי, כל אלה נביאים של גויים, כן? ויעידו בישראל שקימו את כל התורה כולה, שנאמר, תנו עדיהם ויצדקו. אומרים לפניו, ריבונו של עולם, תננה לנו מראש ונעשנה. אומרים הגויים, תן לנו צ'אנס, תן לנו את התורה ואנחנו בכל זאת נעשה אותה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים, נמתת, שוטים שכמותכם. מי שתרח בערב שבת, אוכל בשבת. ומי שלא תרח בערב שבת, מאיכן יאכל בשבת? כן? אתם עד עכשיו בזבזתם את הזמן על שטויות. הם כבר אלפי שנים מתעסקים בלהכין לעצמם את העולם הבא. עכשיו בדקה האחרונה, בדקה ה-90, נזכרתם פתאום אתם רוצים צ'אנס? איפה הייתם עד היום? כן? אומר להם הקדוש ברוך הוא, ואף על פי כן, למרות שבאמת אין לכם שום טענה ולא מגיע לכם כלום, כן? מצווה קלה יש לי, וסוכה שמה. יש מצווה קלה. מה יכול להיות יותר קל מלשבת בסוכה? אתה מביא אפילו גוי, בונה לך את הסוכה, אתה שם קצת שכח, איזה עלה שניים למעלה, ואתה בא, יושב בתוך הסוכה. לא צריך לעשות שום דבר, לא צריך לתרוח, כלום. אתה רק בא, איך שאתה נכנס לתוך הסוכה, מצווה. כן? מצווה בסוכות. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, יש לי מצווה קלה, ושמה סוכה, לכו ועשו אותה. בואו נראה אתכם עושים סוכה ויושבים בה. מי מצי אמרי אחי? הגמרא אומרת, מה זה יכול להיות כזה דבר? ואמר רבי יהושע בן לוי, מה היא דכתיב? מה זה שכתוב? אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. היום לעשותם, ולא למחר לעשותם. היום לעשותם, בעולם הזה, כן? ולא היום ליטול שכרם. אלא העולם הזה זה מקום של עשייה, עולם העשייה, והשכר זה בעולם הבא. מה עכשיו פתאום ברגע שנגמר הכל, פתאום נותנים להם מצווה? נגמר כבר. כן? אלא לפי שאין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה שום טענה כלפיו נגדו. שיגידו לא היה צדק, לא היה פר. כן? לכן, אז הוא נתן להם את הצ'אנס הזה. הגמרא אומרת, ומה עיקר אלה מצווה קלה? למה הקדוש ברוך הוא שאל, למה הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר להם יש לי מצווה קלה? מה קל בזה? בכל זאת צריכים לבנות סוכה וכו', להביא קרשים. אומרת הגמרא שאין בה חסרון כיס. אין בה חסרון כיס. זה לא דבר יקר. זה כבר אי אפשר להגיד בימינו. היום האדם הולך לקנות סוכה, סוכת אלומיניום, פלסטיק, אומרים לו $2,000, $1,000, כן? כל דבר היום מרקיע שחקים. רבים מהם לקחו קצת עצים, חתכו, תקעו את זה ביחד, שמו קצת ענפים מהעצים, זהו, שום דבר, כמה שעה עבדו ונגמר, ויש סוכה. מיד, שימו לב מה קרה פה עם הגויים, מיד כל אחד ואחד נוטל והולך ועושה סוכתו בראש גגו. הגויים עשו על הבתים שלהם, על הגגות, סוכות. ואז הקדוש ברוך הוא מקדיר עליהם חמה, הוציא חמה מנרתיקה, חום אימים, בתקופת תמוז, שזה בערך יולי-אוגוסט בישראל, כן? ומיד כל אחד מהגויים מבעט בסוכתו ויוצא. יצא מהר, ברחו מהסוכה וחזרו לבית. שנאמר, זה פסוק בתהילים ב', ננתקה את מוסרותמו ונשליחה ממנו אבותמו. אומרים, מהר מהר תן לנו להתפטר מהזיקים האלה שתפסו אותנו, החום הזה והסוכה, מהר ברחו מהסוכה. אז הגמרא אומרת, רגע, משהו כאן לא מסתדר. מקדיר, למה הקדוש ברוך הוא הביא להם שמש כזו חזקה? זה לא פייר הרי. ואמרת, אין הקדוש ברוך הוא בא עם בריאותיו בטרוניה, כן? למה? אז בכל זאת, מה? אז נתת להם ניסיון שהם לא יכלו לעמוד בו. מי יכול לעמוד בחום כזה של 40 מעלות בתקופת זה, וצריכים לשבת בסוכה, כן? למה? מה אומר? משום בישראל, נמי זימנין דמשכחה לו תקופת תמוז עד חגה, ואבו לא צערה. ואמר רבא, מצטער פטור מן הסוכה, כן? הגמרא אומרת, גם ככה, אם היה עכשיו בתקופת תמוז שמש רצינית, גם היהודים פטורים מהסוכה. אם חם להם ומזיעים בתוך הסוכה ויתושים וכל מה שהולך בחום, אז גם כן מותר להם להיכנס לצל, לבית. אז מה? אז זה לא עבירה. אדרבה, אסור, מצטער פטור מן הסוכה. אם הוא יושב בכוח וסובל בסוכה, זה לא מצווה. כן? אז מה אתה רוצה מהגויים? אז גם הם הצטערו והם גם כן נכנסו פנימה. שימו לב מה כתוב כאן.
הגמרא אומרת, נאי דפטור, נכון שהם פטורים. בעות אינם אם עבעיתו, אבל למה הם בעתו בסוכה? יש כאן נבואה, שהם יבעתו בסוכה. הם יגידו, מה לנו ולמצווה הזאת? בועטים בסוכה ונכנסים. או לאו דווקא מבחינה פיזית ממש בועטים. בועטים בלשון. אפשר לבעוט בבן אדם או באדם בלשון החלקלקה שלך, בקיצות וכו', כן? אז הם באים וטוענים, מה לנו ולמצווה הזאת? וזלזלו בה ונכנסו לבתים. מיד יושב הקדוש ברוך הוא ומשחק עליהם. הקדוש ברוך הוא מלגלג עליהם. שנאמר, יושב בשמיים ישחק. הכוונה, יצחק עליהם. אמר רבי יצחק, אין שחוק לפני הקדוש ברוך הוא, אלא אותו היום בלבד. זה הפעם היחידה בהיסטוריה שהקדוש ברוך הוא ממש יצחק על אנשים. אף פעם לא צוחק על אנשים. תמיד מזדהה עם צרתם, אפילו בכל צרתם לא צר. שאנשים סובלים, הקדוש ברוך הוא סובל יחד איתם. גם שהוא נאלץ בעל כורחו להעניש אותם במידת הצדק, עדיין הוא סובל איתם. אבל פה, הקדוש ברוך הוא שנתן להם צ'אנס לפני משורת הדין שלא הגיע להם, והם בעטו בסוכה, אז הקדוש ברוך הוא שוחק על זה שאיך אומרים, התקיימה התחזית שלו. שהם עשו בדיוק מה שהוא חשב עליהם, ולכן מלכתחילה הוא לא רצה לתת להם שום דבר. הם ביקשו, הם קיבלו והם נכשלו. כל זה כמובן לעתיד לבוא, זה המשל הזה שהגמרא מביאה, מלמד שהיחס של האדם למצווה הוא אפילו יותר חשוב מהמצווה עצמה. וזה מה שכתוב בפסוק, הנני נשפט אותך, על אומרך לא חטאתי. הקדוש ברוך הוא אומר, על מה אני באמת אשפוט אתכם? על החטאים? ודאי, על החטאים חייבים לקבל שכר או עונש. אם יש מצווה זה שכר, אם יש חטא זה עונש, כן? אבל על מה באמת יבוא עיקר העונש? על אומרך לא חטאתי. או על השעננות, שאנשים לב של אבן, שעננים. עשה עבירה והותרה לו. הגמרא אומרת, מה זה הותרה לו? מה, בגלל שהוא עבר עבירה, פעם שנייה היא כבר מותרת? אז הגמרא אומרת, לא, חס וחלילה, אלא נעשית לו כיתר. פעם ראשונה כאב לו הלב, המצפון העיק, פעם שנייה פחות, פעם שלישית, פעם חמישית, הוא כבר נהנה מהעבירה. חייך, מרגיש עוד בסוף היצר רע ישכנע אותו שזה מצווה. זה דרך העולם, כן? לכן מה אנחנו רואים מכאן? שבעיתה שהם בעטו בסוכה, זה באמת מה שקבר אותם. שאם הם היו הולכים לבית ויושבים ומצטערים, כמו שאנחנו בסוכות, לפעמים יורד גשם, במיוחד אלה שגרים פה בניו יורק, לפעמים קור אימים יש פה, ממש מתחת לאפס, רוחות וכולי. ישראל עוד המזג אוויר יותר נחמד ונעים. אפילו קצת קריר, אפילו יש קצת טיפות, עדיין אפשר לקיים מצוות סוכה בנחת. אבל פה, בניו יורק למשל, אז הקור הוא ממש קשה, לכן יש הרבה פעמים שממש אסור לישון בסוכה, אי אפשר, זה סכנה של התקררות, של מחלת דלקת ריאות וכולי, כן? אז מה אנחנו רואים פה? שאנחנו לפעמים נאלצים להיכנס לבית. עכשיו השאלה היא, באמת האדם נבחן איך הוא נכנס לבית. בלב שלו אומר, ברוך שפטרני, איזה כיף, יורד גשם, הלילה אני פטור מהסוכה, או קר, אז סוף סוף אני אוכל להיכנס לישון במזרון פרדאי שלי, או שהוא נכנס, איך אומרים, עם לב כזה נשבר ונתקה. אומר, חבל, לא זכיתי הלילה לקיים מצוות סוכה. זה בזה האדם נבחן. וזה כמובן לא רק במצוות סוכה, זה בכל מצווה בתורה, בכל מהלך, בכל רגע ורגע, בכל דקה בחיים, שהקדוש ברוך הוא בוחן או חוקר כליות ולב, כן? הגמרא ממשיכה עדיין מסכת עבודה זרה, יומם יצווה אדוני חסדו ולילה שירו עמי. אמר איש לקיש, כל העוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חוט של חסד ביום, שנאמר, יומם יצווה השם חסדו, ביום, ביום זה חסד, ובלילה שירו עמי. מה הטעם יומם יצווה השם חסדו? שואלת הגמרא. משום דבלילה שירו עמי. בגלל שהלילה שרים, מה זה? כתבו לכם את דברי השירה הזאת, ככה כתוב על התורה. התורה נקראת שירה. בגלל שבלילה שירו עמי, הוא שומע אותי שר לו, כן? אנחנו בחברותה, בזמן שאני לומד תורה בלילה, ביום השם מצווה עליי חסד, באים לפגוע בי, הכל מתהפך למידת החסד. מידת הדין תמיד על האדם, רואים שכל מה שהוא עושה הוא מצליח. יש עליו חוט של חסד משוך מן השמיים על ראשו, הוא אהוב בעיני הבריות, קריזמה, ממש כל מקום שהוא הולך, רואים שהוא אהוב על כולם. מה הסגולה לזה? כיוון שהוא עוסק בתורה בלילות, יש עליו חוט של חסד בימים.
אמר ריש לקיש, כל העוסק בתורה בעולם הזה, כשהוא דומה ללילה, העולם הזה זה עולם החושך, אלמד שיקרא. אז יש כאן עוד הסבר לפסוק, יום המצווה השם חסדו ולילה שירו עמי. כן, מי שלומד בחושך, בעולם הזה שהוא חושך, אז בעולם הבא שהוא דומה ליום, הכל יהיה אצלו במידת החסד. השם ייתן לו מתנת חסד, אפילו יותר ממה שמגיע לו, לפנים משורת הדין. הגמרא ממשיכה, רבי חנינה סגן הכהנים אומר, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלעו. פעם עשיתי שיעור שלם רק על המשפט הזה, זה גם הופיע בפרקי אבות. הגמרא אומרת, תמיד תמיד צריך להתפלל שהמלכות של המדינה, גם אם הם לא צדיקים, שהם יחזיקו מעמד, שתמיד תהיה מלכות, שלא תהיה אנרכיה. היום בדורנו רואים כמה דברי הגמרא נכונים. למשל בארצות ערב, האביב הערבי, מהפכות בכל מדינה ומדינה, אין ממשלה, אין מלך, אחד הורג את השני, הורגים אחים, הורגים בני דודים, הורגים אחד את השני, מהומות, צורפים, אין, אפילו המשטרה לא יודעים למי הם נאמנים, לאופוזיציה, לקואליציה, לא יודעים מה הולך מנגד מי, אנרכיה, ממש ברחובות, אחד הורג את השני, אין שלטון, עושים מה שרוצים, הסיכוי שהמשטרה יכולה להתעסק בשוד וביזה וכו', הוא קלוש, בגלל שכל רגע ורגע יש מלחמה ונהרגים אלפים כל שבוע, כן? אז אפילו במדינות שהן קצת יותר תרבותיות, כגון אירופה, ישראל, ארצות הברית וכו', נאמר שעכשיו יודיעו בטלוויזיה או ברדיו שהמשטרה יוצאת לשביתה של שבוע. אפילו לא צריך שבוע, יום אחד. אפילו לא צריך יום אחד, שעה אחת. יודיעו מ-3 עד 4 אחר הצהריים, אין משטרה. איש הישר בעיניו יעשה. אין, לא, אין מצלמות, אין משטרה, אין בתי משפט. כל מה שאתה עושה, אין, אתה פטור מן החוק. תוך שעה ייגמר העולם. לא ארצות הברית, כל העולם ייגמר. למה? בגלל שכל אחד יש לו כמה סונים. אחד רוצה להרוג את הבוס שלו, אחד את השופט שהכניס אותו למאסר, אחד עורך דין שנלחם בו, אחד את הבעל הבית של הדירה שלו, אחד את גרושתו. כל אחד יש לו סון, את השותף שלו, זה אמא של אשתו, כל אחד יש לו איזה אויב, כן? אז הוא כבר מסמן רשימה מהר, הנה עוד שעה מתחילה שביתה, את מי אני הולך לחסל? מיד כל אחד הולך לחסל את כל האויבים שלו, כי הנה סוף סוף הזדמנות בלי להתאפס ואין משטרה ואין חוק. ואז כל אחד יתחיל להרוג את השני, יבזזו חנויות, כל מיני מיעוטים פה בארצות הברית ישברו חלונות, ישדדו סופרמרקטים כמו שכבר היה בעבר במקומות מסוימים, הבורסה תתמוטט, אנשים יאבדו את כל הכסף שלהם, יקפצו מבניינים, כן? וזה ישפיע על כל העולם, כי הבורסה פה בניו יורק משפיעה על כל העולם. ואז אנשים יראו שכבר אין טעם לחיות, אלה שכבר ממונים על הטילים, על הפצצות אטום, אומרים, אתם יודעים מה? תמות נפשי עם פלישתים. לנו לא יהיה, לאף אחד לא יהיה. ילחצו 20-30 לחצנים, והעולם ייגמר, וכל זה רק בגלל שהמשטרה החליטה לצאת לשביתה של שעה. וזה כבר מה שהגמרא התכוונה פה. שתתפלל בשלומה של מלכות, שהמלכות עדיין תישאר בשלטון. למה? שאם לא תהיה המלכות, אלמלא מורא, כשכולם פוחדים מהמשטרה, מהבתי משפט, מהממשלה וכו', איש את רעהו חיים בלעו. אחד יבלע את השני חי, לא יחכה להרוג אותו, חי יבלע אותו. זה ביטוי, הכוונה, לא יכול שנייה כשהוא יעלים אותו, כן? וזה כמה שזה נכון, הדברים האלה, רואים את זה בכל פינה ופינה. ולכן צריך להתפלל בשלומם של המלכות. הגמרא ממשיכה, מה היא דכתיב? מה זה שכתוב בהושע פרק ז', כתוב ככה, ואנוכי אפדם, והמה דיברו עליי כזבים. ואני אמרתי, אפדם בממונם בעולם הזה, כדי שיזכו לעולם הבא, והמה דיברו עליי כזבים. הקדוש ברוך הוא מתלונן, מה התלונה? אומר, תראה איזה חצופים אלה. אני בא, נותן להם מכות של ממון, שזה העונשים הכי קלים שיש. פה הפסיד $1,000, שם 1,000, שם 2,000, פה פשט רגל, הלכה לו חנות, כל מיני דברים. בסדר, הפסיד ממון על כל העבירות שלו. כל זה למה אני מנקה אותו? כיוון שאני רוצה לתת לו עולם הבא, שזה עולם הנצח, בלי סוף של תענוגות. ומה הם אומרים בתמורה? במקום להודות לי, הם מדברים עליי כזבים, שקרים, כן? והיינו דאמר רב פאפה בשמי דרבה, מהי דכתי ואני אסרתי, חיזקתי זרועותם ואלי יחשבו רע, אני מחזק אותם והם עליי בתמורה חושבים רע, כן? מחשיבים רעה תחת טובה.
אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי יסרים בייסורים בעולם הזה, כדי שיתחזקו זרועותם לעולם הבא, ואלה יחשבו רע. ובמקום להגיד מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, או תודה רבה לך הקדוש ברוך הוא שזה רק האיסורים האלה, באמת מגיע לנו הרבה יותר, אז כל היום האנשים מתלוננים, כל היום בוכים ומתלוננים ומתלוננים אחד אחרי השני. אז מה הולך פה? מה יוצא פה? במקום שאדם יהיה שמח ויגיד, אתה יודע מה, ריבונו של עולם, אתה רחמן, אני יודע שהעוונות שלי הגיעו עד השמיים, ואם היית שופט אותי כמה שמגיע לי, כמעלי, כמו שאומרים בסליחות, ואם תדינני כמעלי, לא יישאר מני כלום. אז בכל זאת, אתה בטובך הרבים, נתת לי מיליון, לקחת לי 750,000. אז האדם שוכח שקיבל קודם כל מיליון, רק אחרי זה לקחו לו. קודם כל נתנו לו כדי שירגיש את הכאב. אבל אם לא היה מגיע לו, אז לא היו רוצים לנקות אותו בעולם הזה, אז גם לא היו נותנים לו את הכסף, אז מלא לא היה לו את זה. זה בעצם יוצא, מאמר מאוד מעניין, שאנשים לא חושבים עליהם. כשאדם מפסיד כסף, אז יש לו כאב גדול מזה. לא סתם קוראים לממון דמים בלשון הקודש. דמי חנוכה נותן לו דמים וכו'. אבל באמת מי שיחשוב על זה, אדם שהפסיד מיליון דולר בבורסה, אבל איך היה לו להפסיד מיליון? סימן שקודם כל הוא הרוויח את המיליון. הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יפסיד כסף, ירגיש את הכאב, האיסורים של ההפסד ממון, כדי שיהיה לו חלק לעולם הבא, כדי שהאיסורים האלה ינקו ממנו את העוונות. אז מה יצא? שהשם היה צריך לתת לו, בעל כורחו, מיליון דולר, כדי שיהיה לו להפסיד את המיליון. כי אם לא היה לו את המיליון, אז הוא היה מפסיד. אז הקדוש ברוך הוא נתן. עכשיו, אם לא היה הקדוש ברוך הוא מתכנן לנקות אותו בעולם הזה, במילא לא היה לו המיליון. הוא לא היה מקבל אותו מלכתחילה. אז one way or the other לא היה לו. איך שלא תסתכל על זה, לא היה לך כסף. אז מה שלקחו ממך, עד רבה, יוצא לך מזה עכשיו תועלת רצינית, זה כמו כרטיס get out of jail free. נתנו לך כרטיס ליציאה מגיהנום, יציאה מכל מיני מקומות שאתה לא רוצה להגיע אליהם. במקום להגיד כל רגע בתפילה, כל יום שתיים, הקדוש ברוך הוא, תודה, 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 מיליון פעמים תודה. כל היום מתלונן. מה יוצא בסוף? שהתלונות מבטלות את התועלת שבאיסורים. שאדם כל הזמן מתלונן, הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, מה? זה לא, מה? האדם הזה לא מאמין בי, אין לו אמונה בי, הוא חושב שזה סתם, הוא אומר שאני לא צודק, שאני לא אל האמת והצדק, איך אני אביא אחד כזה לעולם הבא, ייתן לו נצח? הבנתם? לכן צריך להיזהר מאוד, לא להתלונן על כל מה שהשם עושה. אמר רבי יהושע בן לוי, מהי דכתיב, מה זה שכתוב, אשר אנוכי מצווך היום לעשותם? הגמרא אומרת, היום לעשותם, לא מחר, היום, ולא היום ליטול שכרם. לא לחכות לשכר של המצוות בעולם הזה, כמו שרוב האנשים כבר מחכים דקה אחרי עם השעון, מתי השם ישלם לי. לא. אמר רבי יהושע בן לוי, כל המצוות שישראל עושים בעולם הזה, מעידות עליהם לעולם הבא. אל תדאג, הכל כבר נשלח לך לכספת, הכל מחכה לך ליום הדין, שום דבר לא ייעלם, אין פרט אחד קטן שעשית טוב, שהשכר שלו לא יושב וממתין לך בעולם הבא, ולהפך, אתה עוד תראה ממצוות קטנות שעשית, שהם התגלגלו והשפיעו על הרבה אנשים, אתה אפילו לא יודע כמה עוד שכר שאתה לא מודע אליו מחכה לך בשביל. אז מה אתה מתלונן? מה יש לך להתלונן? הגמרא ממשיכה, אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל העושה מצווה אחת בעולם הזה, מקדמתו והולכת לפניו לעולם הבא, שנאמר, והלך לפניך צדקך. הצדיקות שלך הולכת לפניך ומפנה לך את הדרך לעולם הבא, כן? כל העובר עבירה אחת מלפפתו ומוליכתו ליום הדין. העבירה הזאת כאילו עוטפת את האדם ודוחפת אותו לבית דין של מעלה, שנאמר בספר יובב, נאמר ילפתו אורחות דרכם, יעלו בתו ויובדו, כן? זאת אומרת, הדרך, הכלכלה המקולקלת של הרשעים, אז הרשעות מלפפת את האדם, ויעלו בתוהו ויובדו, לוקחים אותו למקום שלא עלינו ולא עליכם. רבי אלעזר אומר, קשורה בו ככלב. מה זה קשורה בו ככלב? שנאמר, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות אימה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות אימה לעולם הבא. פה הגמרא מביאה דוגמה, מה זה עבירה שמלפפת את האדם ולוקחת אותו לבית דין של מעלה ולדיראון עולם? אחד שהולך עם גויה, יש לו חברה גויה, חי עם גויה, התחתן עם גויה, על אחת כמה וכמה, כן?
ואז מה יוצא פה? כן? שכל פעם שהוא בא איתה, היא נקשרת בו בצורה רוחניות ככלב. אז הגמרא אומרת, אשת פוטיפר שהייתה אישה יפה, אחת מארבע הנשים הכי יפות בהיסטוריה, פיתתה אותו יום ולילה, החליפה בגדים ושידלה אותו בכל מיני דרכים, כדי שישכב עימה, והוא היה נער בן 17, בשיא התאווה, ונלחם ביצר הרע בכל הכוח שלו, עד שכמעט כבר נפל, כן? למה? הגמרא אומרת, למה לא רצה לשכב איתה בעולם הזה? למה? כי עדיין ישכב אצלה בעולם הזה, היא תהיה קשורה בו בעולם הבא ככלב. מה זה ככלב? כמו שכלב נדבק ברגל של אדם, איפה שהוא הולך הוא לא עוזב אותו. הוא הולך, הכלב נדבק לרגל. הוא הולך ימינה, הכלב דבוק בו. הוא יושב על הכיסא, הכלב יושב לפניו. הוא בא, הוא נכנס לבית, הוא דוחף את הכלב החוצה, סוגר את הדלת, הכלב דבוק בדלת. איך שהדלת נפתחת, מיד הוא נכנס. כלב הוא, איך אומרים, קרצייה, נודניק, לא עוזב את האדם. נדבק בו, כן? לכן זה הגמרא מביאה דוגמה מבעל חיים, שהוא נדבק בך, אתה לא יכול להתפטר ממנו, רק בכוח. כן? וזה מה שקורה לאלה שהולכים עם גויות, אלא אם כן הם חזרו בתשובה מעמקי הלב, ושברו את ליבם לפני אדונם בעולם הזה, לפני שמגיעים לעולם הבא, ועשו תשובה, והתחרטו, והתביישו, והפסיקו מהאבון וכולי, אז הקדוש ברוך הוא ימחל להם, אבל כל עוד הם ממשיכים ומתגעגעים לימים עברו, שהיו עושים עבירות עם הגויות וכו', סימן שהתשובה שלהם היא עדיין לא הושלמה. הגמרא ממשיכה, מה היא דכתיב, מה זה שכתוב? זה ספר תולדות אדם. וכי ספר היה לו לאדם הראשון, מה זה ספר תולדות אדם? מה, אדם קיבל ספר מהקדוש ברוך הוא? אלא מלמד שהראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון דור, דור ודור שב. הראה לו בנבואה את כל הדורות שעתידים לבוא אחריו. כל דור ודור מה יהיה בעולם. חכמיו, פרנסיו, כל האנשים החשובים, ראשי ממשלה, סנאטורים, חברי כנסת, חברי קונגרס, שופטים, ממש רופאים גדולים, כל הרבנים, כל החכמים, כולם. כיוון שהגיע לדורו של רבי עקיבא, שמח בתורתו. האדם ראה את רבי עקיבא, איזה אדם ענק, התחיל בגיל 40, היה, עד גיל 40 היה עם הארץ גמור. בגיל 40 התחיל עד שנהיה היהודי הכי גדול בהיסטוריה. אז כשהוא ראה את רבי עקיבא, האדם הראשון שמח מאוד. אחר כך שראה איך הורגים אותו, איך הרומאים סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, ועושים לו קווים של דם על כל הגוף, בזמן שהוא היה בן 120 שנה. זקן בן 120, בלי רחמים, היו סורקים את בשרו במסרוקות של ברזל, כן? והוא היה אומר קריאת שמע שיצא נשמתו. אז נתעצב אדם הראשון במיטתו. מאוד התעצב כשראה איך אדם, איך רבי עקיבא גמר את חייו בעולם הזה. אמר, ולי מה יקרו רעיך על מה עצמו ראשיהם, כן? אז האדם הראשון למד מזה מוסר, אמר תראה אלה שאתה אוהב אותם, רעיך, כמה הם יקרים, כן? מה עצמו ראשיהם, תראה מה זה, איך אומרים, אלה שהשם אוהב אותם, ככה היה, ככה נאלצו לשלם על הקצת שאסורה בעולם הזה. אתה על אחד כמה וכמה המסכנים האחרים, מה יעלה בגורלם, כן? זה מה שגם אמר רבי עקיבא לאיזה רומאי אחד שהיה שם, אמר זה תורה וזה שכרה, צדיק כמוך כך גומר, אז הוא אמר לו, מה לעושה רצונו, מי שעושה את רצון השם, תראה על דבר קצת שעשה רע, תראה איזה מחיר הוא משלם, אחד שכל חייו הולך נגד השם, מה שנקרא בימינו חילוני, תאר לך מה יהיה הסוף שלו, תאר לך, אם רבי עקיבא שאפשר לספור על יד אחת, אם הוא עשה משהו לא בסדר, מהיום שהוא חזר בתשובה ונהיה האדם השלם, קשה לכלל למצוא אותו בחטא אחד אפילו, ומה היה סופו בסופו של דבר? אז תאר לך אלה שכל דקה בחיים שלהם זה עבירה, לשון הרע, חילול שבת, זנות, ניאוף, גנבות וכו', ליצנות. מה יעלה בגורלם של אלו, כן? הגמרא ממשיכה, אמר רבי יוסי, אין בן דוד בא עד שיחלו כל הנשמות שבגוף. יש עכשיו גמרא מאוד מעניינת, שהמשיח לא יבוא עד שכל הנשמות שבגוף יחלו, הכוונה היא גמרו. מה זה, על מה מדובר פה? יש בשמיים בנק של נשמות. בנק, כל הנשמות של אלה שנפטרו עולות לשמיים. חלק נשלחו כבר לגיהנום, שם הם מתנקים ומשם ילכו לגן עדן. חלק נשלחו בחלל העולם, מה שנקרא כף הקלע. חלק חזרו בגלגולים, חזרו להיות בני אדם.
חלק חזרו בגלגול של חי, צומח ודומם, כל אחד לפי העבירות שלו. וחלק עוד לא חזרו, הם נמצאים במקום הזה שנקרא גוף. כן? הגוף הזה, הבנק, המיכל הזה שמחזיק בתוכו את כל הנשמות, אז הגמרא אומרת, המשיח לא יכול לבוא עד שהמיכל הזה יתרוקן. למה? כי אז הנשמות האלה צריכות להתברר לאיזשהו צד. עוד לא הוכרע דינם הסופי. כי עצם זה שעוד הם צריכים לחזור בגלגול, סימן שהקדוש ברוך הוא מעוניין לתת להם עוד צ'אנס לתקן. ברגע שכבר אין לך יותר גלגולים, זהו, נכשלת או הרווחת, תלוי אם גמרת צדיק, גמרת בגן עדן, רשע, גמרת במקום אחר, אבל אין לך יותר מה להתגלגל, כיוון שנגמרו לך הצ'אנסים. לכן קודם כל צריך שיתרוקנו כל הנשמות האלה מהמקום הזה, ואז יבוא המשיח. אנחנו, אין לנו דרך לדעת כמה נשמות נשארו שם, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שיש שם 100, יכול להיות שיש שם 100,000, כן? אז אנחנו לא יודעים באמת מה המצב שם בשמיים, אבל הגמרא מלמד אותנו סוד, שזה הבהתליה, שזה אחד תלוי בשני, שכל עוד יש הנשמות, לא יכול המשיח לבוא, כיוון שהנשמות האלה עוד לא גמרו את התיקון, אי אפשר באמצע לעצור את התהליך. קודם כל או שיבואו או שיחתם עליהם הגולל, אבל באמצע שהם תקועים עכשיו בהמתנה, אי אפשר לסגור את הסרט, כי עוד לא גמרנו, יש לנו עוד קצוות שהן לא סגורות, כן? הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת, אומרת ככה, אמר רבי לוי, מהי דכתיב, מה זה שכתוב ואי ערב ואי בוקר יום השישי, כן? מלמד שאתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, אם מקבלים תורה מוטב, ואם לא, אז הקדוש ברוך הוא מחזירם לא עלינו לתוהו ובוהו, כן? מה אנחנו רואים פה? שהגמרא חוזרת על עצמה ממקום אחר, גם כן, התנאי שהקדוש ברוך הוא עשה, הם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז הקדוש ברוך הוא, בעצם כל העולם הזה, העולם הזה הוא בתנאי. אין, אי אפשר לקחת את העולם הזה כמובן מאליו. מכיוון שאם חס ושלום אנחנו לא נעשה את רצון השם, ולא נעסוק בתורה, ולא יהיה בעולם איזה מקום שיש שם מניין של לומדי תורה, אז מיד הקדוש ברוך הוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו, ובעצם כל הבריאה וכל הששת אלפים שנה האלה בעולם הזה, הכל הלך והכל נגמר. כן, אנחנו ממשיכים הלאה, הגמרא ממשיכה ואומרת ככה, תנור הבנן, עדיין במסכת עבודה זרה, הנשאל לחכם ותימה, שאלו חכם, תאור או תמה, אמר תמה, לא ישאל לחכם אחר כדי שיתאר. למה? בני אדם הם בני אדם. והתורה היא אותה תורה. ושני אנשים ילמדו בתורה ולא תמיד יגיעו לאותו פסק, בגלל שהתורה רחבה היא מן הים, 70 פנים לתורה וכולי. אי אפשר לצפות ש3,000 שנה מאז שהתורה ניתנה, ומיליונים אנשים שעסקו בתורה והגיעו להוראה, שכולם יענו בכל סוגיה בדיוק את אותם תשובות. זה ברור הרי שזה לא ייתכן כזה דבר, כן? כי אנחנו בני אדם, אבל לכן יש כללים. מה הכללים? עשה לך רב וצא מהספק. אתה לא יכול שיהיה לך 4 רבנים, כל שאלה שיש לך אתה שואל את כל 4, עד שאחד יתיר לך, זה לא עובד ככה, אלא בשמיים יודעים אם אתה נבל ברשות התורה או לא. אם אתה מקבל כל מה שהפוסק אומר לך, אתה פוסק לפי פוסק אחד, לטוב או לרע, בדברים מסוימים הוא מחמיר, בדברים אחרים הוא מקל, אז הרווחת, איפה שהקל עליך, אז קל לך, איפה שהחמיר, החמיר, אבל אתה לא יכול ללכת להגיד, טוב, מה זה מקל, בוא ניקח ממנו את הקל, בוא ניקח מזה את הקל שלו ואת הקל שלו, עד שכמעט ואין לי מה לעשות, כן? זה לא, הרי זה ברור שזה לא הדרך, וגם, גם, גם אם בדיעבד תעבור בדין, לא צריך להגיד שהרמה שלך תהיה ברמה נמוכה מאוד, כן? אז הגמרא ממשיכה, לא ישאל לחכם ויתיר, אם שאל לחכם ועשר, לא יחפש שיתיר. אם יתיר, לא יחפש מישהו שיאסור, כן? היו שניים. אחד מתמה ואחד מתאר. אחד אוסר ואחד מתיר. כן? אחד, באותה סוגיה, אחד אומר מותר, השני אומר אסור. אם היה אחד מהם, הנה עכשיו התורה מלמדת אותנו מהם הכללים, כדי שלא נבוא לידי ספק ומחלוקת. אם היה אחד מהם גדול מחברו בחוכמה ובמניין, הכוונה, גם הוא יותר גדול בתורה, גם יותר זקן, יותר שנים לומד, יש לו יותר חוכמה בתורה, יודע יותר דברים, יותר בקי, יותר מנוסה וכו'.
וגם מה זה במניין? מניין הכוונה של שנים. שמדובר בבית דין, שאומרים בית דין שגדול בחוכמה ובמניין, הכוונה שגם החכמים של הבית דין הזה הם ברמה יותר גבוהה מהחכמים של הבית דין ההוא, וגם המניין, זאת אומרת, בית דין הזה יושבים 23 דיינים, ושם יושבים רק שלושה, כן? אז פה יש יותר דיינים, אז יותר תורה, וגם ברמה יותר גבוהה, אז ודאי שהם עדיפים על המיעוט שהם גם פחות ברמה, גם איכות וגם כמות, כן? אבל שמדברים על אדם, מה זה שייך אצל אדם גדול בחוכמה ובמניין? אלא הכוונה, החוכמה שלו הוא אדם יותר חריף, שכל יותר חריף, זיכרון יותר חריף, ויש לו גם ניסיון, הוא בן 70 והוא רק בן 40. אז הולכים עם הזקן, שהוא גם יש לו יותר סמכות תורנית, כן? כן? לא כמו היום בדורנו, שקמים כל מיני כאלה, שקצת יודעים תורה, למדו כמה שנים, 10-20 שנה, יודעים לתת דרשות, יודעים להרשים את הציבור, קמים על גדולי הדור שלמדו 80-90 שנה רצוף תורה, ברמות הכי גבוהות, בעמל, ומנותקים מהעולם, ורק עמלו בתורה, קמים כל מיני בעלי תשובה, שפתאום נהפכו לרבנים, למטיפים, לדרשנים, כבר נכנסים, יש להם דעות, כבר הם נוזפים בגדולי הדור, הם קודם כל פוסקים מה לעשות, ואחרי זה הולכים לגדול הדור שיהיה חותמת של גומי, וברגע שגדול הדור לא יסכים עם מה שהם עשו, אז הם מתחילים ללכלך עליו, כמו שדברים שקורים בימינו, דברים שעין ואוזן לא ראו ולא שמעו מעולם, כן? לכן זה דברים חמורים ביותר, וכל מי שעושה את הדברים האלה עתיד ליתן את הדין, כן? אז הגמרא ממשיכה, אחד אוסר ואחד מתיר, אם היה אחד גדול מחברו בחוכמה ובמניין, הולך אחריו, ואם לא, הולך אחר המחמיר, אם שניהם שקולים, אחד אומר מותר, אחד אומר אסור, בדין של תורה, אמר רבי יהושע בן קורחה, בדיני תורה הולך אחר המחמיר, שספק דאורייתא לחומרה, ובדיני רבנן, אם זה מצווה מדרבנן, הולך אחר המקל. זאת אומרת, הוא יכול גם להחמיר במצווה דרבנן. אתה רוצה להחמיר על עצמך, מי יעצור אותך? כל המחמיר תבוא עליו הברכה. רק טוב יכול לצאת מזה, אבל לפסוק לאחרים אתה לא יכול. אם בא בן אדם, הוא שואל אותך שאלה, וזה דין תורה. ויש גדול דור שמתיר, גדול דור שאוסר. תלך לפי האוסר, כי אל תיקח פה צ'אנס, זה דין תורה, לא לוקחים צ'אנס. דין רבנן, יש אוסר ויש מתיר, תגיד לו, זה הדין, כמו המקל, ואם תרצה להחמיר, תחמיר כמו זה. תשאיר לו את זה. אבל אל תפסוק לו דין כמו המחמיר, בדיני רבנן, זה כבר אסור. המחמיר צריך להחמיר לעצמו, לא לאחרים. גם בעל ואישה, יש הרבה, זה מאוד מאוד נפוץ. הבעל רוצה לקבל על עצמו כל מיני חומרות. אשתו לא ברמה, היא לא יושבת לומדת גמרא 10 שעות ביום. היא בסופרמרקט, תינוקות, חיתולים, גן ילדים, הולכת, קניות, זה. היא לא מונחת בתוך התורה, בכזה עומק, שהיא יכולה להגיע לרמות רוחניות כאלה. אמנם נשים מבחינת טבעית, רמתם הרוחנית הרבה יותר מהגברים, הן מתחברות לקדוש ברוך הוא דרך הלב, דרך הנפש, דרך הרגש, אז לכן יש להם קיצור דרך אדיר, מאשר גבר שצריך חוכמה ותורה וכולי, עד שהוא לאט לאט מגיע למדרגות שהוא דבוק בהשם, כן? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אף על פי כן, בכל זאת נשים, אם היא כל היום בעיסוקים שלה וחברות שלה, אין לה הרבה תוכן בחייה, אתה לא יכול לצפות ממנה לעשות חומרות שאתה ברמתך יכול לעמוד בהם. לכן אדם שעושה את זה, אין טיפש יותר ממנו. בסופו של דבר גם הניסויים שלו יישברו. ואם לא יישברו, אז האווירה בבית לא תהיה טובה. וגם אם האווירה תהיה טובה כי אשתו היא צדקת והיא מעלימה עין, היא בתוך תוכה ממרירה, ממורמרת, ובסופו של דבר תסנה את הדת. יביא אותה למצב חס וחלילה בסוף שהיא תקפור. ולכן הרבה שהם חסרי ניסיון, במיוחד זה קורה אצל בעלי תשובה, מחמירים על האנשים שלהם בדברים שמעיקר הדין הם מותרים לכתחילה, ופשוט מאוד הם גורמים לחורבן, כיוון שאין להם דעת תורה ואין להם ניסיון והם לא יודעים, הם חושבים שהעיקר להחמיר, להחמיר. הרבה פעמים כל ההחמרות האלה הם גם נובעות מגאווה סרוכה. יש הרבה אנשים, יכולים ללמוד תורה 20 שנה, הם נשארו בדיוק אותם גאוותנים כמו בימים שהם היו חילונים. שום דבר לא השתנה, אותו כעסן ואותו גאוותן ורודף כבוד ואגו ורוצה תשומת לב, כי אף פעם הוא לא עבד על החולשה הזאת, הוא לא טיפל במחלת נפש שלו, הוא למד תורה, אז הוא חמור נושא ספרים, הוא יודע עכשיו לדקלם הרבה דפי גמרא, יודע הרבה הלכות. נו, במה זה שינה אותך כאדם?
זה רק ישנה אותך אם אתה הבנת את החולשות שלך, ואתה יודע שאתה צריך לטפל בזה, אז התורה מאוד תעזור לך, כי התורה זה כמו אנטיביוטיקה, זה תרופה. כן, אבל אם אדם לא יודע שיש לו זיהום, מה תעזור אנטיביוטיקה על המדף? כן, או בכיס. צריך שאתה אדם ידע מה מצבו ואיך לקחת ומתי לקחת. לכן צריכים להיות מאוד זהירים בדברים האלה. הגמרא ממשיכה, ההוא קיסר דאבה סני להוא ליהודיי. היה זה קיסר אנטישמי, שונא יהודים. אמר לו, לחשיבי מלכותה. אמר, הקיסר הזה אמר, טוב, עכשיו זה הזדמנות להשמיד את עם ישראל. אז הוא קרא לכל היועצים שלו ונתן להם משל. אמר להם, בואו אני אתן לכם משל. אומר להם ככה, תשמעו טוב. מי שאלת לו נימה ברגלו, יקטענה ויחיה או יניחנה ויצטער? מי שיש לו עכשיו נמק ברגל. נמק, אז דם לא זורם, הבשר מת. מחליף צבע, נהיה קשה, אין לו רגש, רדום לגמרי. מה עושים? עדיף לחתוך את המקום של הנמק ולהשאיר את האדם נכה, אבל הוא יישאר בחיים. או למשוך כמה שרק אפשר, כמה חודשים וזה, עד שימות, הנמק יתפשט לו לכל הגוף, אבל בינתיים יש לו שני רגליים שלמות, הוא נראה שלם ובריא, כן? מה יעשו? אמרו לו היועצים, יקטענה ויחיה, כל החכמים שם, אמרו לו תשובה נכונה, צריך לחתוך את זה, מבחינה רפואית, עדיף שיהיה 90% אדם מאשר כלום, כן? אמר לו, קטיע בר שלום, היה שם גוי אחד, קראו לו קטיע בר שלום, אפשר להניח מהשם שלו שבאמת היה לו שם אחר. אבל השם שלו קטיע בר שלום זה רק בעקבות המעשה הזה שאני הולך לספר לכם כרגע, שכנראה הוחלף השם שלו לקטיע בר שלום בזכות הדבר הזה שהוא עשה פה, כן? אז בא, היה שם איזה גוי אחד, הוא אמר לו, אומר לו, תשמע, יש בעיה עם זה, אם אתה רוצה לחתוך את הנמק. הוא הבין למה הקיסר מתכוון. הקיסר אומר, אני כבשתי את כל העולם, הרומאים. יש לי עכשיו עצם בגרון, זה כמה מאות אלפי יהודים האלה פה בארץ, בירושלים. מה אני עכשיו אעשה? אם אני אשאיר אותם, כן, זה כאילו להשאיר את הנמק, הם יאכלו אותנו מבפנים, העם הזה. הם כל הזמן מתפשטים, מתרבים, כובשים את כל העמדות מפתח, או שעדיף שאני אגמור איתם, יהרוג עכשיו אחד לתמיד את כולם ונתפטר מהם. אז כולם אמרו, חייבים לחתוך את הנמק. כל הגויים האנטישמים שהיו איתו, רצים שהוא יהרוג את היהודים. אבל היה גוי אחד, הוא אמר לו, תשמע. אומר לו, חדה דלא מצית מחלט לכולו. אי אפשר לחתוך לגמרי את הנמק, בגלל שהם מפוזרים בכל מיני מקומות בעולם, אף פעם לא תוכל לחלות את כולם. זה לא מציאותי. כשם שאי אפשר לעולם בלא רוחות, אמר ויש עוד סיבה, כמו שהעולם צריך רוח, שמש, כל הדברים האלה, כן? כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. אתה צריך לדעת שבורא עולם ברא את העולם על דעת שיהיה בו יהודים ועם ישראל והתורה שלו. תחלה אותם מהעולם, אנחנו כולנו נתחלה יחד איתם. כי אין לעולם קיום בלי עם ישראל. ככה הגוי אומר לו לקיסר. ועוד, קראו לך מלכות הקטיעה. יקראו לך, יגידו שאתה מלך פחדן, שכבשת את כל העמים, השארת אותם בחיים. שהגעת לעם הקטן הזה, השפל, שצבא בקושי יש לו, דווקא מהם פחדת, כל כך היית בלחץ להרוג אותם, תיזכר בהיסטוריה כמלך פחדן. 3 סיבות הוא נתן לו, כדי לא להרוג את היהודים. שומעים? אמר למאמר שפיר כאמר, דיברת דברי שפר, טוב דיברת. מי הוא מכל מקום, כל דזכי למלכה, שדולה לכמוניה חלולה. אומר, תראה, יש בעיה. אתה צודק, ניצחת את הוויכוח, הוכחת את דבריך, אבל בכל זאת ביישת אותי ליד כולם. ויש כלל אצלנו במלכות, מי שמבייש את המלך, זורקים אותו לבור, חלול, והם היו חונקים אותו, היו זורקים אבק, והוא היה נושם את האבק עד שנחנק למוות, כן? כך נקתי לב ועזיל, אז תפסו אותו החיילים ולקחו אותו לאותו חדר של הוצאה להורג. אמרה להי מטרוניתא ואילה לאילפה דאזלה בלא מכסה. הייתה שם איזה רומאית אחת מגונדרת שמקורבת למלכות, אז היא התחילה לדבר במשל, היא לא יכלה להגיד לו ליד כולם, גם עוד היא גם יוציאו אותה להורג. אז היא התחילה לשיר לו שיר, אמרה לו חבל ואילה לאילפה, חבל על עונייה, דאז לה בלא מכסה, שהגיע עד לנמל של ארץ אחרת,
ולא היה לה את הדמי מכס לשלם על הסחורות שהיא הביאה. היה צריך נגיד כמה אלפי דולרים להכניס את הסחורות למדינה, יבוא, כן, או יצוא, כן, אז לא היה להם מספיק מכס, עכשיו הם לא יכולים להיכנס. שקל סחינה קטעה לאורלטה, אז הוא שמע שהיא אומרת לו, תראה מה זה, הגעת עד לנמל ולא שילמת את המכס. מה המסר שהיא נתנה לו? היו אנשים חכמים, אז תראו איך הוא הבין ממנה. היא אמרה לו, תראה מה זה, הצלת את עם ישראל ולא התגיירת, עדיין לא עשית ברית מילה. ברגע שהחיילים השיחו דעתם, הגמרא אומרת, שקל סכינה, לקח סכין, קט על אור לתה, עשה לעצמו ברית מילה, תפס את העולה שלו וחתך, כן? אז הגמרא אומרת, הוא אמר, יהבית מכסי חלפית ועברית, אל תדאגו, שילמתי כבר את המכס ואני עכשיו עובר ונכנס. כי קשדו לה, זרקו אותו לבור שם, אמר, הוא צעק, כל נכסי לרבי עקיבא וחבריו, לישיבה של רבי עקיבא. תראו איזה גוי חכם היה, גם בזכותו עם ישראל ניצל, וגם את הכספים שהיו לו, נתן הכל לאיש הכי חשוב, שהיה לומד כל היום וכל הלילה תורה, כן? יצתה בת קול, חכמים של הדור שמעו הכרזה בבית דין של מעלה, ואמרה, קטיע בר שלום מזומן לחיי העולם הבא. הכריזו בבית דין של מעלה, אותו גוי, לא סתם קוראים לו קטיע, שהוא קטע את עצמו, והביא שלום לעם ישראל, קטיע בר שלום, כן? קטיע הבן של השלום, נתנו לו כינוי, מזומן לחיי העולם הבא. בחר רבי, רבי יהודה הנשיא היה שם, הוא כותב המשנה, היהודי השלם, שאמרו עליו שהוא ראוי להיות משיח, חי 120 שנה, גם היה עשיר גדול, התחיל לפקוט, אמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה שנים. אנחנו כמה שנים צריכים ללמוד תורה, כמה שנים צריך לעמול בתורה, בתפילות, באמונה, בחסד, בצדקה, ביושר, בכל מיני דברים, ביטחון בהשם, שמירת הלשון, שמירת העיניים, כל מיני עבודה זרח, שבת, גילוי עריות, ואהבת לרעך כמוך, כל כך הרבה עמל יש בעולם הזה להיות צדיק, אולי תזכה לחיי העולם הבא, אולי, גם אין ביטחונות, יכול אדם ברגע האחרון ליפול, כמו יוחנן כהן גדול אחרי 80 שנה נפל, כן, ויש אדם, תראה את הגוי הזה, קטיע בר שלום, תוך שעה זכה לחיי נצח, מעשה אחד גדול שלו, וקנה עולמו בשעה אחת. גם אנחנו, דרך אגב, היום בימינו, אפשר לקנות את עולמנו בשעה אחת. למה? אמנם אנחנו לא ברמה של אלה שחיו בזמן הגמרא, אנחנו לעולם לא נהיה ברמה שלהם בתורה או במצוות, באמונה, בעירת שמיים, אנחנו לא בליגה הזאת, אין בכלל מה להתפלסף פה, כן? אפילו גדולי הדור של היום הם ילדים קטנים לעומת כל חכם שרק מוזכר בתלמוד, אין בכלל, אף אחד מהם לא יטען אפילו שהוא בליגה שלהם, כן, זה ברור. אז איך בכל זאת אנחנו יכולים לקנות את עולמנו הזה? הקדוש ברוך הוא ראה את חולשת הדור, אז נתן לנו פרס כדי לעזור לנו, כמו שילד נכשל, אבא שלו נותן לו דחיפה, עוזר לו, ממנה לו מורה פרטי, נותן לו כסף, יושב, נותן לו אהבה, תשומת לב, הוא יודע, הילד הזה צריך יותר, הילד השני גאון חריף, בסדר. הילד הזה צריך את הדחיפה שלו, כן? אז מה הדחיפה? נתן לנו אמצעי תקשורת, נתן לנו אפשרות להשפיע על אלפי יהודים, לקרב אותם לתורה ולמצוות, כמעט בלי לעשות כלום, כמעט. אפילו היהודי עם הארץ הכי עני שיש בעולם, יכול היום להחזיר אלפי אנשים בשנה בתשובה, אם הוא רק ייקח את עצמו ברצינות. על ידי שישב על המחשב שעתיים, שלוש כל יום, בזמן הפנוי שמלו הוא שורף על טלוויזיה ועל כדורגל ועל שטויות, וישלח כל הזמן אימיילים לאנשים, לכל מיני חילונים שהוא מכיר. יתחיל עם הבני דודים, עם המשפחה, חברים, שותפים. ישלח להם מכתב קצר, היום הייתי ממליץ לכם לצפות בסרטון כך וכך, 8 דקות. כן, תמיד יש אחוזים שיראו, אחוזים שלא יראו. זה game of numbers, זה כמו בסטטיסטיקה, כמו בפרסומות. 1,000,000 איש ראו, 100 איש קנו. אין מה לעשות, זה תמיד ככה. עכשיו מה קורה? לאט לאט בונה לעצמו רשימה של אימיילים. התחיל ב-20, נהיה 50, נהיה 500, נהיה 5,000. יש היום דפי פייסבוק ביהדות שמפיצים תורה 400,000 אנשים. במדינה של 6,000,000 יהודים, 400,000. תעברו על הפרצופים, כמעט כולם חילונים שם.
חילונים שומעים דברי תורה וחלקם גם חוזרים בתשובה לאט לאט, או מתחזקים, או עושים פחות עבירות, שגם זה משהו, כן? וכל זה זה בזכות אותו אחד שפתח את הדף. מה, כמה עולה להפעיל דף של פייסבוק? כלום. שום דבר לא עולה. רק צריך להכניס בזה מאמרים, צריך להכניס דרשות של דרשנים טובים, סרטונים וכו', לשלוח ולהפיץ, וזה גודל, והכל בחינם. הכל, כי היום רק צריך יוזמה. כן? דרך אגב גם, אפשר גם להעני הכי גדול שיש בעולם, לעשות צדקה יותר מביל גייטס אפילו, שכבר נתן 17 מיליארד דולר לצדקה. איך? איך? אין לו אפילו $1,000 חסכונות. איך הוא ייתן צדקה יותר מביל גייטס? הגמרא אומרת, גדול המעשה יותר מן העושה. כל מה שעליך לעשות זה לשכנע עשירים לתת. שכנעת עשיר לתת. מה שהוא נתן נחשב שאתה נתת פלוס. שכנעת עוד עשיר נחשב שאתה נתת פלוס. אחד מהעשירים ששכנעת שכנע עשיר אחר, גם זה נחשב שאתה עשית. וככה זה תגובת שרשרת. ויום אחד העשיר הזה נפטר, והבן שלו נותן, אולי אפילו ייתן יותר, אז נחשב גם שגם אתה עשית. זאת אומרת, אתה במשך השנים יכול לשכנע כל מיני אנשים לתת, על ידי מאמרים, על ידי אימיילים, על ידי כל מיני דברים, על ידי שיחות, על ידי טלפונים, על ידי שאתה מזמין אותם, או שאתה מארח בבית שלך, אפילו שאתה לא עשיר, כמה נדבנים שיבואו וישמעו איזה ראש ישיבה, ואיזה ישיבה שעומדת להיסגר, או אני יודע מה, זיכוי הרבים, וכל זה נחשב שאתה נתת מכיסך אף על פי שאין לך דולר. זאת אומרת, אין שום תירוצים. אני לא יכול לבוא היום, בדור של היום, אני לא יכול לבוא ולהגיד בשמיים, לא יכולתי לזכות במצוות צדקה. אין כזה דבר. כל אני יכול לתת צדקה בדיוק כמו העשיר ויותר. כי העשיר יש לו כך וכך כסף, זהו. אבל אני יכול להזכות את כל האחרים גם לתת. כמובן שגם העשיר יכול לשכנע את החברים שלו, ואז הוא גם כן משכפל את עצמו פי כמה וכמה. לפני שנסיים, אנחנו עדיין מסכת עבודה זרה, תנו רבנן, כשנתפסו רבי אליעזר בן פרטה ורבי חנינה בן תרדיון למלכות, תפסו אותם הרובנים, שני הרומאים, שני תנאים גדולים מחיי מתים, אמר לרבי אליעזר בן פרטה לרבי חנינה בן תרדיון, אשריך רבי חנינה שנתפסת על דבר אחד, אוי לי שנתפסתי על חמישה דברים. אמר לרבי חנינה בן תרדיון, רבי חנינה ענה לו, שניהם במאסר של הרומאים, אשריך שנתפסת על חמישה דברים ואתה ניצול. אתה מאשימים אותך בחמישה סעיפים ואתה נשאר בחיים. אני נתפסתי על דבר אחד ואיני ניצול. שאתה עסקת בתורה ובגמילות חסדים ואני עסקתי רק בתורה. שומעים איזה גמרא מזעזעת? פחד מוות, ממש, מי שיש לו קצת שכל בקודקודו, אפשר להתעלף מזה. מה אומר לו? שניהם נתפסו, שניהם היו רבנים מחיי מתים. כל התורה יודעים בעל פה, מימין לשמאל, משמאל לימין, אין שום ספק בדבר. שניהם במאסר, אחד הוציאו עליו גזר דין מוות, השני יישאר בחיים. הם מתפלספים ביניהם. אומר לו, אשריך, אז אומר לו, אני על חמישה סעיפים ישימו אותי. אומר לו, אני על אחד. ותראה, אתה על חמישה ועושים לך נס משמיים ומצילים אותך. ואני על סעיף אחד ויוציא אותי להורג. למה? כי אתה לא רק למדת תורה, לימדת אחרים ועסקת בגמילות חסדים. עשית חסדים, עזרת ליתומים, לאלמנות, לימדת, הקמת, עשית. אני כל החיים שלי רק למדתי. אז אתה רואה, אתה הרווחת. כמו רבונה, שאמר רבונה, כל העוסק בתורה בלבד, דומה כמי שאין לו אלוה. שומעים? שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? אדם למד 50-70 שנה, לא זז מהסטנדר, כל היום למד, כל היום וכל הלילה. ולא התעסק עם אנשים. היה בחדר כל הזמן. לא עושה חסדים, לא כלום. דומה, לא כתוב רשע, לא כתוב חילוני, לא כתוב, אני יודע מה, משהו, מה אומרים? דומה כמי שאין לו אלוה, שאין לה, כאילו הוא חי בעולם שאין שם קדוש ברוך הוא חס ושלום, מבחינתו. מה מדובר פה? על אחד שהיה שודד בנקים? אחד שהיה נואף, על אוכל טרף? על מי מדובר פה? אחד שהלוואי על כולנו להיות אחוז ממנו, שלמד כל החיים תורה? אלא שלא לימד אחרים, רק עסק באגואיסטיות של עצמו,
כן? ולא שיתף את זה עם אחרים, סימן שהוא לא באמת אוהב השם, לא אוהב השם. כן? שנאמר, וימים רבים לישראל ללא אלוהי אמת וללא כהן מורה. יש מלא שיודעים תורה, אבל אין מורים וכהנים שילמדו, משרתים, שילמדו אחרים, אין. כן? מהי ללא אלוהי אמת, חס ושלום? מה, יש אלוהים שהוא לא אמת? זה רק קדוש ברוך הוא אחד יש. והוא אמת, חותמו אמת. כן? אומרת הגמרא, מה זה? כן? ללא אלוהי אמת, כל העוסק בתורה בלבד, דומה כמי שאין לו אלוה, ובגמילות חסדים לא עסק? שואלת הגמרא. איך אפשר להגיד עליו שהוא לא עסק בגמילות חסדים? הרי זה מדובר על אדם שידע את כל התורה, הוא לא ידע את חשיבות החסד, כן? ועתניא רבי אליעזר בן יעקב אומר, אל ייתן אדם מעותיו לארנקי של צדקה, אלא אם כן ממונה עליו תלמיד חכם, כרבי חנינה בן טרדיון. איך הוא אומר לרבי חנינה בן טרדיון? רבי חנינה אומר לו, אתה חמישה דברים מאשימים אותך ואתה ניצל, ואני דבר אחד ואני לא ניצל. למה? אתה עשית בגמילות חסדים ואני לא. הגמרא אומרת, הרי כתוב עליו מפורש שהוא כן עסק בגמילות חסדים. למה? הגמרא אומרת, אף פעם אל תיתן צדקה לבן אדם שהוא לא נאמן. אתה לא יודע מי הוא, מה הוא, מה היושר שלו, מה הממליצים שלו, מי הוא סתם דופק לך בדלת, או אחד שממונה על איזה קופה של צדקה או על איזה מוסד, אתה לא יודע בוודאות שהאדם הזה ישר כסרגל, אסור לתת לו צדקה לאחד כזה. למה? הוא יגנוב לעצמו. יגנוב לעצמו, יגנוב לבני ביתו וכו'. אבל אם הוא תלמיד חכם כרבי חנינה בן טרדיון, כן? אז הוא נאמן. כן? אז הגמרא אומרת, אז הנה אתה רואה שרבי חנינה בן טרדיון, הוא היה ממונה על קופת צדקה, אז הוא כן היה עושה חסד. כן? אז הגמרא אומרת, לא, לא, לא. נאמן הוא נאמן, אבל במעשה הוא לא היה ממונה, אלא הוא באמת, הוא דוגמה לאחד של שיא היושר, אדם ישר, אבל הוא אף פעם לא התעסק בגמילות חסדים בתקופה, אולי עשה פה ושם, כן, אבל באופן קבוע, אלא למד כל חייו תורה. הגמרא אומרת, ועתניא, הגמרא לא מוותרת, ממשיכה להקשות, אמר למעות של פורים נתחלפו לי במעות של צדקה וחילקתים לעניים, הרי פעם היה איתו מעשה שהוא אסף כסף לפורים, לתת לעניים ביחד עם המשלוח מנות, מתנות לאביונים, והיה לו כסף של עצמו בכיס השני, ואחר כך הוא התבלבל והתערבב לו הכספים, זה דבר שקורה לפעמים. כן, אז הוא אמר, מהספק נתתי הכל לעניים, גם את הכסף שלי, כי לא ידעתי מה היה לי ומה נתנו לי, זה התערבב לי, אז נתתי הכל. אז הגמרא אומרת, מי עבד עבד? כדי באי לילו עבד, נכון, הוא עשה פה בשעה מעשים יפים של חסד, אבל כמו שהוא היה צריך לעשות, לפי מדרגתו, לא עשה, וזה לא עמד לו ביום הדין, פה של העולם, אז כמובן שבעולם הבא הוא במדרגות הכי גבוהות, ואז הגמרא מביאה את הסוף שלו, ובזה נסיים. הגמרא אומרת, התיוע לרבי חנינה בן טרדיון, הביאו אותו, אמרו לו, למה עסקת בתורה? שאלו אותו הרומאים. הרי הוצאנו גזרה שאסור לעסוק בתורה. אמר להם, עשיתי כאשר ציווני השם אלוקיי. מיד גזרו עליו לשריפה. ועל אשתו להריגה, גם את אשתו מוצאים להורג. ועל ביתו להושיב אותה בקובה של זונות. הכניסו אותה בבית בושת. ואיך יעביד עליו לשריפה? כן? שהיה הוגה את השם באותיותיו. שואלת הגמרא, מה הוא כבר עשה שמגיע לו להישרף? הרי שריפה זה עונש של אלה שעושים עבירות במזיד. מה הוא כבר עשה? תגיד שלא עשה חסד. אז תגיד שזה לא עוזר לו והוא יהרגו. אבל למה בשריפה? זה מוות קטלני. אומרת הגמרא שהיה הוגה את השם באותיותיו. היה אומר יוד, אחר כך את שאר האותיות, היי וכו', ו' וכו', וכן, והוגה אותם. אפילו שהוא לא אומר שם המפורש, אבל הוגה את אותיות השם, את השם המפורש, וכבר זה אבון גדול, שזה פוגם בעולמות העליונים. דבר שקשה להבין באמת את העומק של הדברים פה. אומרת הגמרא, אחי, איך באמת הוא היה עושה? והגמרא אומרת, אמר אבא שאול, תנן, אמר אבא שאול, זה משנה, שהוא גם כן אחד התנאים, אף ההוגה את השם באותיותיו, כן, אחד שהוגה את שם השם באותיותיו, לא עלינו, אין לו חלק לעולם הבא.
שומעים מה מדובר פה? אדם יכול להיות צדיק גמור, עבירה אחת שנראית לכאורה קטנה, הוא יכול חס וחלילה לאבד את החלק שלו לעולם הבא. אומרת הגמרא, להתלמד עבד. הגמרא לא מוותרת. ניחשה על כבודו, כן? אומרת, מה הוא עשה? הוא עשה את זה בשביל לזלזל בהשם חס וחלילה. הוא לימד את התלמידים, תוך כדי הלימוד. מה, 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 מה העבירה פה, כן? דתניה, לא תלמד לעשות, אבל אתה למד להבין ולהורות. כן, לעשות סתם אסור, אבל ללמד ולהבין ולהורות וכולי מותר. אלא מה איתה, מה היא אנש? אומרת הגמרא, אז באמת למה הוא נאנש? משום דוגה את השם בפרסיה הווה. אומרת הגמרא, הוא היה אומר שם השם. היה אומר שם השם בפרסיה, והאנשים היו מתפלאים איך רב כזה גדול, במקום להגיד אלוקים, אומר הים. דברים שהיום כל אדם שני עושה לו עלינו, כן? ועל אשתו להריגה, שואלת הגמרא, טוב, הוא בסדר, מה עשתה אשתו אבל? דלא מחטא בה, אישה שלא מוחה בבעלה, שהיא רואה שהוא עושה משהו לא בסדר, היא נתפסת גם כן באבונו. כי הרי האישה זה השומר ראש הכי טוב שיש לבעל. שיקום, שיעשה, שיוכל מה שצריך, שלא יוכל מה שאסור, שיתפלל כמו שצריך, כל מיני דברים, שיהיה ישר, שלא יהיה כעסן, שתעיר לו על המידות, כל הדברים האלה, על חוסר צניעות וכו', כן? שלא מחטא בו, היא לא הייתה מחאה מצידה. מכאן אמרו, כל מי שיש בידו למחות ואינו מוחה, נענש עליו. חבר שלך עושה עבירה, אתה יכול לעצור אותו ואתה לא מוחה? מענישים אותך בשמיים, פחד, פחדים. ועל ביתו לישב בקובה של זונות. מה עשתה הילדה עכשיו? להושיבו אותה שם, הנערה, כן? אמר רבי יוחנן, פעם אחת הייתה ביתו מהלכת לפני גדולי רומי. שומעים? אמרו, כמה נאות פסיעותיה של ריבה זאת. כמה, תראה איזה יופי של הליכה יש לה, ככה מנענעת את עצמה, כן? מיד דקדקה בפסיעותיה עוד יותר. גם ככה היא הייתה הולכת לא מי יודע מה צנוע. ברגע שהיא שמעה שהחיילים הרומאים מתפעלים מהיופי שלה, התחילה עוד יותר ככה ללכת. והיינו דאמר איש לקיש, מהו דכתיב? זה מה שכתוב בתהילים ממתת. אבון עקבי יסובני. אבונות שאדם דש בעקביו בעולם הזה, מסובבים אותו ביום הדין. ובשעת הוצאת שלושתם הצדיקו עליהם את הדין. כל השלושה אמרו, יפה גזרת עלינו השם, מגיע לנו וכו'. מה אנחנו רואים פה? פחד פחדים. אנשים שהגיעו למדרגות הכי גבוהות, הכי גבוהות, מה היה סופם? שעל עבירות מסוימות, שיחסית בימינו, אנחנו אפילו לא מדמיינים מה גודל האבון, כן? רק הלכה ליד הגויים ככה בצורה לא צנועה, וסופה ששמו אותה בבית בושת. מה יגידו האנשים של היום, איך שמתלבשות 20, 30, 40 שנה ברחובות, כן? והגמרא ממשיכה רק עוד עניין אחד פעוט, שחלה רבי יוסי בר קיסמא, זה עדיין בעניין רבי חנינה בן תרדיון, לכן אני חייב לסיים את זה. הגמרא אומרת שרבי יוסי בר קיסמא, אחד מהתנאים הגדולים ביותר שהיו, חלה. הלך רבי חנינה בן תרדיון לבקרו, אמר לו, חנינה אחי, רבי יוסי הזהיר אותו שיהיה לו כזה סוף. אמר לו, אתה לא יודע שאומה זו מן השמיים עם לכווה שהחריבה את ביתו, מה אתה לא רואה שזה גזירה מהשם, שהשם שלח את הרומאים לכבוש את הארץ ולהחריב את בית המקדש? זה הכל רצון השם. למה אתה מתגרה בהם ולא מלמד תורה? כן? הם שרפו את היכל השם, הרגו את חסידיו, איבדו את טוביו, ועדיין היא קיימת. תראה איזה כוח יש להם. השם לא מעניש אותם, סימן שזה רצון השם. ושמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה, ומקעיל קהילות ברבים, וספר תורה מונח לך בחקך, אמר לה, מה הוא ענה לו? מן השמיים ירחמו. רבי חנינה ענה לו, השם ירחם, מן השמיים ירחמו. הוא כעס עליו רבי יוסי, אמר לו, אני אומר לך דברים של טעם, ואתה אומר לי, מן השמיים ירחמו? איזה מין תשובה אתה נותן לי? מה זה? בדיחה פה? תמהני, אני תמה, אם לא ישרפו אותך ואת הספר תורה באש. אמר לו, תראו מה הוא שואל אותו, תראו, זה אחד הגמרות הכי אדירות שיש, אולי אם לא אחת הכי גדולות שיש, ממש גמרה, אפשר שנה ללמוד את העומק שבה. הוא עונה לו, מה אני לעולם הבא?
אומר לו, בסדר, שמעתי את ה... איך גזרת עליי גזרה, שמעתי. מה אני לעולם הבא? אמר לי, כלום מעשה בא לידך? אומר לו, תגיד, תגיד לי איזה מעשה גדול שעשית. אמר לי, מעות של פורים נתחלפו לי במעות של צדקה וחילקתים לעניים, כמו שאמרנו קודם. אמר לו, אם כן, מחלקך יהיה חלקי ומגורלך יהיה גורלי. שומעים? אני לא מבין מה הולך פה. הוא נזף בו רבי יוסי על זה שהוא מלמד כל היום תורה לרבים ברחובות ומסכן את חייו כדי שיהודים ילמדו תורה, למרות שהרומאים מחפשים מי שלמד תורה כדי להרוג אותו. יש לך בעולם צדיק יותר גדול מזה? מה הוא שואל אותו אם עשית איזה מעשה? מה אתה משווה מתן כספים לזה שהוא מסכן את חייו ומלמד תורה כל יום לרבים שלא תשתכח תורה מישראל? ועוד בסוף הוא אומר לו, היה לי מעות של פורי, מעות שלי, התערבבו לי, נתתי הכל לעניים וכדי לא להיכשל בגזל. אז הוא אומר לו, הלוואי שאני אהיה במקום שאתה תהיה בעולם הבא, בגן עדן שלך. אמרו, לא היו ימים מועטים עד שנפטר רבי יוסי בר קיסמה. הלכו כל גדולי רומי לקוברו, הספידו הספד גדול. ובחזרתם מצאו לרבי חנינה בן טרדיון שהיה יושב ועוסק בתורה, הוא מקהיל קהילות ברבים, וספר תורה מונח לו בחיקו. באו הרומאים, הביאוהו וקרחוהו, בדיוק אלה שחזרו מהלוויה של רבי יוסי, שהזהיר אותו שככה היה הסוף שלו, בחזרתם מהלוויה, מול עיניהם היה המעשה הזה, שהרומאים לקחו אותו, עטפו אותו בגביל של ספר תורה, ושמו עצים בפנים, כדי שיהיה עץ, והציתו בהם את האור, והביאו ספוגים של צמר, הביאו צמר גפן, כותנה, מילאו את זה, כן? ושמו את זה מים, שמו בזה את מים כדי שיקח הרבה זמן, שלא יישרף מהר, שיקח הרבה זמן שהוא יסבול, כן? ושמו על ליבו כדי שלא תצא נשמתו במהרה. אמרה לו, ביתו אבא, הראקה בכך, איך אני אראה אותך ככה? זה לפני שלקחו אותה לקובה של זונות, כן? אמר לי, איל מלא נשרפתי לבדי, היה קשה לי הדבר. תראו, זה אנשים צדיקים היה בהיסטוריה, אנחנו צריכים ללמוד ולהתבייש על עצמנו. אמר לבת שלו, אם אני הייתי נשרף לבד, אז באמת הייתי, היה קשה לי. אבל עכשיו שאני נשרף וספר תורה עימי, זה שיבקש אלבונה של תורה, הוא יבקש את אלבוני. אז אני לא דואג, אני בידיים טובות. אמרו לו תלמידיו, רבי, מה אתה רואה? הוא כבר נשרף, הבן אדם נשרף, מתחיל מהרגליים, עולה לו לבטן. אמרו לו, מה אתה רואה? מה עכשיו, הרב שלך נשרף, במקום לצרוח ולפקוד ולדפוק את הראש ברצפה, הם רוצים ללמוד הלכה. מה עכשיו אתה רואה רגע לפני המוות? למד לו הזדמנות. מה אמר להם? אני רואה גבילים נשרפים בצורה רוחנית, ואותיות פורחות באוויר, כל האותיות של התורה עולות לשמיים. אמר לראה הגוי הזה ששורף אותו, הרומאי, החייל, קראו לו קליסטנירו. אמר לו, רבי, אם אני מרבה עליך בשלהבת ונוטל את הספוגים של צמר מעל לבך, אני אוציא את הכותנה ואני אשים אותך, אסוף אותך מהר, כדי שתמות מהר, אתה מביאני לעולם הבא, אתה לוקח אותי איתך לעולם הבא? גוי, אמר לו, הן, אמר לו, כן. אמר לו, שתבע לי, תשבע לי, לא סתם מאמין, תשבע לי, נשבע לו. מיד הרבה עליו השלבת, נטל הספוגים של צמר מעל ליבו ויצתה נשמתו במהרה. ראו הרומאים שהחייל משתף איתו פעולה, כאילו, הוא הולך נגד הוראותיהם, אז כבר היו בדרך להרוג אותו, אז הוא ראה ככה, קפץ גם כן לתוך האש. יצתה בת קול ואמרה, רבי חנינה בן טרדיון, וקליסטנירו מזומנים לחיי העולם הבא. הוא אומרת, רבי שמע את המעשה הזה, גם התחיל לפקוט, היה בוכה, היה אומר, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, ויש אדם כל החיים עומל ועומל, אולי יקנה את עולמו. וזה מעשים שאדם קנה את עולמו ברגע אחד, גם מקרה של רבי חנינה, לא עליו מדובר, כי הוא קנה את עולמו בהרבה שנים, על הגוי מדובר. שהגוי כל מה עשה בחיים שלו, רגע אחד הוא יגביר את האש, ריחם על הרב, קפץ לאש, וזכה לחיי העולם הבא בדקה אחת, כן? אנחנו סיימנו להיום, הגענו ברוך השם לשקף 300,
התקדמנו הרבה. אנחנו עכשיו בעזרת השם בשבוע הבא עדיין במסכת עבודה זרה, נדבר על ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס. זו גמרא מאוד מעניינת בשבוע הבא. נדבר על מי שמתלוצץ על אחרים. נדבר על, על איך מלאך המוות ואיך הוא מתגלה לאדם בזמן המוות. נגלה על החטא של, של חווה והנחש, החטא האמיתי, לא מה שכולם חושבים. כן, נדבר על מצוות כיבוד אב ואם. נדבר על ויכוחים פילוסופיים בין חכמי ישראל לפילוסופים של רומי. דברים מאוד מעניינים. בעזרת השם שיעור מאוד מעניין בשבוע הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.